זה. טוב, רבותיי, אנחנו, ברוך השם, כבר נמצאים ממש בערב חג השבועות. היום נדבר קצת בעניין של הרחיצה ביום טוב. הרבה אנשים, אחרי שכבר למדו, ברוך השם, כל הלילה, והם רוצים עכשיו, עלו לנוח, הם קמים, רוצים להתקלח במשך היום טוב. השאלה האם הדבר הזה מותר, או שיש כאן בעיה של גזירת הבלנים, וגם לגבי מה שכתוב בכף החיים בשם המקובלים, שיש עניין גדול שאדם יטבול במקווה טהרה בסמוך לעמוד השחר של חג השבועות. אז השאלה פה היא כפולה. קודם כל, השאלה האם מותר לטבול במקווה טהרה של מים חמים ביום טוב. דבר שני, השאלה היא, האם אדם יכול להתקלח אחרי הטבילה? כי כולנו מבינים שאם אדם הולך לטבול במקווה כזה שטבלו בו כל כך הרבה אנשים בערב החג, וגם בעמוד השחר באים עוד הרבה אנשים לטבול, אז אחרי שאתה יוצא משם, איך אמר לי אחד, הוא נכנס קרח ויצא עם שערות. אז אתה כבר מבין לבד מה היה גם הצבע של המים. עכשיו אדם אומר, תשמע, זה יש עניין גדול בתפילה, נכון, אבל אני לא יכול לסבול ככה, להישאר עם כל מה שהיה שם. אז אני יכול להתקלח או לא יכול להתקלח? אז בואו נתבונן ונראה מה באמת הדברים לפי גדרי ההלכה, מה מותר ומה אסור. לגבי שבת אנחנו יודעים שחכמים גזרו גזירת הבלנים, ואמרו שאסור לאדם לרחוץ את כל גופו במים חמים בשבת, בשום צורה, בשום מקום, בשום מים. נקודה. זהו. נתנו להם אפשרויות, ודיברו עליהם הבלנים, ואמרו להם, תשימו לב, אנחנו שמים שיש חילולי שבת, אתם מרתיחים מים בשבת, אתם שמים עצים מתחת לדודים. אמרו, לא, חס שלום. זה, בשבת יש ברכה, המים לא נגמרים. אנחנו מבינים לבד, כל כך הרבה אנשים והם מתרחצים ונשאר להם מים חמים, זה לא יכול להיות. אז ראו שמחללים שבת, חכמים אסרו רחיצה של כל הגוף ומים חמים בשבת, בשום דרך, בשום צורה, אין שום יותר. בין אם חמין שהוא חמו מערב שבת, בין אם חמין חמו בשבת, בין שאתה רוחץ בתוך המרחץ, בתוך מחוץ המרחץ, אין יותר, הכל אטום סתום וחתום. זה פשוט. מה הדין עכשיו אם אדם בא ורוצה לטבול במקווה טהרה ביום שבת במים חמים? הוא יכול? או שגם זה בכלל הגזרה של הרחיצה. הוא לא רוחץ, רק הוא נכנס למקווה טובל ויוצא. מותר או אסור? דעת מרן הרב עובדיה שזה אסור. גם לטבול במקווה טהרה, כשאתה נכנס לתוך המים וטובל, לא שוטף את עצמך במים, גם כן הרב עובדיה אומר זה בתוך גזירת הבלנים, והדבר הזה אסור, לכן הוא אומר שגם נשים שהגיע הזמן תבילתן בליל שבת, כמה שהמקוואות שלנו חמים, אז יותר טוב שיתבלו בבין השמשות, שזה ספק יום ספק לילה, אז לא גזרו על השבות של בבין השמשות לצורך מצווה. זה מה שהרב אומר. כמובן, אם איחרו שלא פתחו את המקוואות עד לצאת הכוכבים, לא דוחים תבילה בגלל זה, טובלים גם כן בצאת הכוכבים. אבל לכתחילה, אומר הרב, לא לטבול במים חמים בשבת. וכל שכן הגברים, שכל הטבילה שלהם זה רק חומרה וידור, תוספת טהרה בעלמא, אומר הרב, אתה רוצה לטבול ביום שבת, תטבול במים קרים, אבל לא במים חמים. אומר, מים, מי יכול להיכנס למים הקרים? אל תטבול. אתה הולך, עושה חומרה דעתי לידי כולה. מה אתה מרוויח מזה? כל הטבילה שלך זה חומרה, ואתה עובר על גזרת הבלנים. מה פתאום להיכנס למים חמים? לכן אומר הרב, אתה רוצה, תטבול במים קרים. דרך אגב, צריך להבין פה מה הכוונה חמים וקרים. מה זה? מה זה גזרת הבלנים? גזרו במים חמים. אומר רבי עקיבא איגר, מה פירוש חכמים גזרו גזרת הבלנים במים חמים?
בא אחד אומר, תשמע, המים שנכנס בהם לא חמים, הם פושרים. הוא לא, אז מה זה חמים שגזרו גזירת הבלנים? מה זה גזירת הבלנים? אתה אומר שהיו מרתיחים מים? אז שואל רבי עקיבא איגר, מה פירוש הדבר? חכמים גזרו גזירת הבלנים על אחד שרוצה להתאבד? ששופך על עצמו מים רותחים? זה לא. גזירת הבלנים הייתה על המים הפושרים. שאתה, זה מים שבני אדם מוחצים את גופם. אז זה גזרו גזירת הבלנים. אז מה אתה מדבר? לכן, זה ברור שגזירת הבלנים הייתה על מים חמים שבני אדם מוחצים בהם. יפה. אז עכשיו, השאלה היא, כשהרב עובדיה אומר, תטבול במים קרים, מה הכוונה מים קרים? האם צריך לדעת דווקא מים קרים, קרים? שבן אדם נכנס לתוכם כמו מקווה הארי, אתה רואה אותו כולו רועט? לא. גם אם אתה הפגת מעד את צינתה, ואתה שברת את הקור, אבל זה לא חם, זה נקרא קרים. לכן, לדעת הרב עובדיה, אם אתה רוצה לטבול בשבת בבוקר, אז אם יש לך מים כאלה שהם קרים, אבל הפיגו את צינתה, זאת אומרת, כשאתה נכנס לתוכם, אתה מרגיש קרירות. זה נקרא מים קרים. קרים לא צריכים להיות קפואים. כשאתה נכנס לשם, השיניים שלך דן לדן עקשן. אם אתה נכנס ומרגיש קרירות, זה נקרא מים קרים, לפי הרבד הזה מותר. אבל יותר מזה, זה כבר בעיה, זה בתוך גזירת הבלנים, משיטת מרן הרב עובדיה. הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, ועוד כמה אחרונים אומרים, שאם אתה טובל בתוך המקווה, אתה לא שופך עליך מים, אז הם אומרים, מתי החכמים גזרו גזירת הבלנים? ברחיצה של תענוג. אבל רחיצה של מצווה, שאתה רק טובל ויוצא, זה מותר. לכן, לדעת הרב בן ציון אבא שאול, אם אתה רוצה ללכת לטבול במקווה טהרה בשבת בבוקר, אפילו אם המים רותחים, חמים מאוד, אבל אתה רק נכנס, טובל ויוצא. מה פירוש טובל ויוצא? לא טבילה אחת. אתה רגיד לטבול שלוש טבילות, לא שלוש טבילות. שבע טבילות, לא שבע טבילות. אין בעיה. אבל אל תישאר במים לתענוג. יש כאלה אנשים באים למקווה, אתה רואה אותו נכנס לתוך המים, שאר שמה, וכל הטובלים עוברים לפניו כבני מרון. זה הולך וזה יוצא, והוא נכנס והוא... הוא נשאר שם במים, וכל אחד בוקר טוב, מה שלומך, איך היה אתמול בסעודה, מה קרה בזה, מה נהיה פה, מה אתה אומר על ההוא, זה טוב שהוא פרש, לא טוב שהוא פרש, מה זה, כל החדשות, הוא מגלגל הכל שם, עד שהוא נהיה מחלל כבוש, אחר כך הוא יוצא, הולך להתפלל, כבר כבוש כמבושל. זה. זה אומר רבי זה, זה לא... זה לא טוב אף פעם, אבל בטח לא בשבת. אבל אתה רק טובל ויוצא, דעת הרב בן ציון להתיר אפילו במים חמים ממש. טוב, זה לגבי שבת. מה הדין לגבי יום טוב? לגבי יום טוב, אז חכמים במרחץ השאירו את גזירת הבלנים על מקומה. ולכן, אסור לך לרחוץ במרחץ לא רק את כל גופך. אפילו אם אתה רוצה לרחוץ, פנים, ידיים ורגליים במרחץ, בחמין שהוא חם ומערב יום טוב. זה תרתי לטיבותא. אתה גם רוחץ רק פנים, ידיים ורגליים, ואתה רוחץ בחמין שהוא חם ומערב יום טוב, לא חם ביום טוב, אבל במרחץ אסור. למה? השאירו את גזירת הבלנים ביום טוב במרחץ כמו שבת. אין יותר. אבל אם אתה רוצה לרחוץ מחוץ למרחץ, ואתה רוחץ בחמין שהוא חמו בערב יום טוב, מרן כותב שזה מותר. זה מה שכותב מרן. אם אתה רוחץ ביום טוב מחוץ למרחץ, ואתה רוחץ בחמין שהוא חמו בערב יום טוב, לדעת מרן זה מותר. עכשיו, אומר מרן הרב עובדיה, ממילא, אם עכשיו אתה רוצה לבוא ולרחוץ באמבטיה הפרטית שלך בבית, זה נקרא מחוץ למרחץ, ומדובר בחמין שהוא חמו בערב יום טוב, אז לפי דעת מרן זה מותר. לפני שנים רבות, הרב עובדיה היה אומר שזה רק בחמין שהוא חמו מערב יום טוב. אבל אם הוא חמו ביום טוב, אפילו הוא חמו ביתר, זה גם כן עשו. הוא אסר את זה. אחר כך, כשהוא כתב את חזון עובדיה על יום טוב, הרב שינה את דעתו לכולה. שגם אם החמין האלה הוא חמו ביום טוב, אבל הוא חמו ביתר, אז דעתו להתיר את זה
באמבטיה פרטית בבית, מחוץ למרחץ, דעתו להתיר את זה. עכשיו, בזמנו, אני דיברתי עם הרב עובדיה על זה, שאלתי אותו, האם אפשר לטבול ביום טוב, במים חמים? אמר לי הרב, ביום טוב מותר לטבול אפילו במים חמים. למה? הרב אמר שבשבת אסור לא חוזר מים חמים. אז למה ביום טוב מותר? הרי לכאורה, המקווה זה חלק מהמרחץ. אמר לי הרב חידוש. אמר לי הרב, המקווה, הבור של התבילה וחדר התבילה, זה לא מרחץ. זה לא מרחץ. כי באמת פעם, איפה היו טובלים? היו טובלים במערות, היו טובלים במעיינות, היו טובלים בנערות, היו טובלים. והמרחץ היה מרחץ, זה היה משהו אחר. היום מה עשו? הצמידו את המרחצאות לחדרי התבילה. אבל פעם זה לא היה ככה. חדרי התבילה היו בכל מיני מקומות של כינוס מים, כמו מערות, כמו מעיינות, כמו מקומות כאלו, זה היה מקום התבילה. והרחיצה היה במרחץ. אז אומר הרב, נו מה קרה? אז היום הצמידו אותם ביחד, אז מה? אבל החדר של התבילה ובור התבילה זה לא מרחץ. שאלתי את הרב, הרי כבודו אומר שאנשים לא יברכו בחדר התבילה, למה? בגלל שיש שם מים חמים, ויש שם אבל וזוהמה, זה נחשב כמו מרחץ. ובמרחץ אסור להזכיר שם שמיים. לכן הרב אומר שיברכו בחדר החיצון, ויכנסו מהר לחדר התבילה ויתבלו. אז הנה הרב מחשיב איזה מרחץ. אמר לי הרב, זה שני דברים נפרדים. לגבי הזוהמה והאבל של המים החמים, יש זוהמה במים חמים, זה מציאות שהמקום הזה יש בו לכלוך. אבל מה שאין כן מצד זה של גזירת המרחצאות שגזרו על מרחץ, החדר תבילה ובור התבילה זה לא נקרא מרחץ. ולכן אומר הרב, אם אתה רוצה לטבול ביום טוב, תטבול אפילו במים חמים, אין שום בעיה, תבילה ביום טוב, הוא מתיר אפילו במים חמים. כך אמר לי הרב, ולכן גם הוא נתן הוראה לבלניות, שבערב יום טוב לא פותחים את המרחצאות בבין השמשות. רק בצאת הכוכבים, כמו כל יום. בערב שבת הוא אמר לטבול בבין השמשות. אבל בערב יום טוב לא. למה? מה הבעיה? אין גזירת הבלנים לרחוץ ולטבול במים חמים. אין. אז ממילא, זה נקרא מחוץ למרחץ, יכול לטבול אפילו במים חמים. זאת אומרת, במילים אחרות, אם עכשיו אדם בא ושואל אותך, אני רוצה בשבועות בבוקר, סמוך להשמור את הבוקר, ללכת למקווה לטבול. ויש שם מים חמים, רוצה להיכנס לתוך המים החמים. יכול או לא? יכול, אין בעיה. ככה הרב אמר לי בעל פה. אחר כך הוא כתב את זה גם בחזון עובדי הימים נוראים. שם הרב כתב שאם התוקע רוצה, לפני שהוא בא לבית כנסת להתפלל ולתקוע בשופר בראש השנה, הוא צריך לטבול במקווה טהרה לתוספת טהרה. אז אומר הרב, הוא יכול, ויכול אפילו במים חמים. למה? כמו שאמרנו, התבילה, בבור התבילה ובחדר התבילה, זה נקרא מחוץ למרחץ. אם זה נקרא מחוץ למרחץ, אז ממילא אתה יכול לטבול שם אפילו במים חמים, כי זה יום טוב. וביום טוב אמרנו שמחוץ למרחץ לא גזרו, זה מותר. אז אין בעיה, יפה. עכשיו, זה לגבי מה? לגבי התבילה. אתה אומר, תשמע, טבלתי שם, אבל תשמע, זה היה תבילה במסירות נפש. אני סגרתי את האף, סגרתי את העיניים, וקפצתי למים העמוקים. אבל עכשיו שאני יוצא, אי אפשר. זה כבר קשה. אז מה אתה רוצה? אתה רוצה ללכת למקלחת, להתקלח. אתה מתקלח במרחץ. במרחץ, אין לך את... שם אתה יכול רק... במים קרים, ממש קרים. אתה מדבר על זה במים הקרים, אתה יכול להתקלח שם. המים הקרים הם קרים. זה קשה מאוד להתקלח בהם. אמר אדוני, זהו, זה מה שאתה יכול. אז קח את זה בחשבון מראש. אם זה מתאים לך, בבקשה, לא מתחיל להתוותר על התבילה הזאת. נכון, יש בה מעלה גדולה, והכל המקובלים מאוד מאוד מחשיבים את התבילה הזאת, אבל אתה יודע, אתה לא יכול לעשות מצווה הבאה בעבירה. אתה לא תבול בסוף, אתה עובר על איסור של חכמים, אין לך יותר. לכן, שמה בתוך המרחץ, אם אתה רוצה להתקלח, אחר כך להיכנס לחדר של המקלחות, רק במים קרים. אבל מים חמים אתה לא יכול, לא תוכל. לעומת זה, אם אתה רוצה להתקלח עכשיו בבית שלך, במקלחת פרטית בבית, ויש לך חמין שהוא חם ומערב יום טוב,
או אפילו חמו ביום טוב ביתר, כגון על ידי דוד שמש, אז הרב עובדיה אומר, הנה חנמי, אתה יכול להקל, לרחוץ בדוד שמש, במקלחת פרטית בבית שלך, אתה יכול להקל, לרחוץ. זה דעתו של הרב. אבל צריך לדעת, רבותיי, זה מצד גזירת הבלנים. אבל יש דברים אחרים שהם צדדיים, שצריך עדיין להיזהר בהם. הרב יתיר את המקלחת מצד מה? מצד גזירת הבלנים, אז אמרנו שלפי מה שחכמים הקלו קצת ביום טוב, מחוץ למרחץ וחמין שהוא חמו מערב יום טוב, או ביום טוב עצמו, אבל הוא חמו ביתר, אין בעיה. אבל מאידך גיסה, אתה צריך לשים לב, לא להיכשל באיסורים אחרים. למשל, כשאתה מתרחץ, תשים לב לא לקחת ליפה או דברים כאלה שיש בהם כיבוס, יש בהם שחיטה, זה אסור. אותו דבר לגבי סבון. אתה משתמש בסבון מוצק, זה מחלוקת גדולה בפוסקים, אתה משתמש בזה בשבת ויום טוב. אז אתה תיקח סבון נוזלי. עכשיו, אחרי זה, כשאתה מתנגב, שים לב, לנגב את השערות שלך בנחת. יש אנשים, אחרי שהם יוצאים מהמקלחת, שמים את המגבת על הראש שלהם, ואתה רואה אותו ככה, מנגב את זה בפרעות כזאת, כאילו התחשמל. מה אתה עושה? ככה אני מנגב. לא בשבת ויום טוב. אתה תולה שערות. תנגב את השיער שלך בנחת. ודבר נוסף צריך לדעת, רבותיי, אין יותר להסתרק אחרי המקלחת. זה מרן כותב בסוף סימן שין ג' מרן אומר שאין יותר להסתרק בשבת ויום טוב. זה נקרא גוזז שערותיו בכלי, ויש בזה איסור דאורייתא. זו דעתו של מרן כמו הריבש. אין יותר להסתרק. עכשיו היה אחד, אמר לי, כבוד הרב, למה אתה מחמיר? הרב עובדיה מקל, הוא מתיר להסתרק אחרי המקלחת. תשמע, אני לא יודע, זה נשמע לי חידוש. קודם כל, לא ראיתי את זה שכתוב. דבר שני, איך הרב עובדיה יחלוק על מרן? הרי מי נושא הדגל שקיבלנו הוראות מרן? מי אומר את זה כל הזמן? הרב עובדיה, פתאום הוא יחלוק על מרן, יחלוק על הריבש, יחלוק על ראשונים. איך זה? איפה ראית שהרב עובדיה חולק? מה, זה פשוט, כבוד הרב. אם הרב עובדיה כותב שמותר להתקלח ביום טוב, זה אומר שאחרי המקלחת אתה יכול להסתרק. לא, באמת, זה הראיה שלך. אומר, מה, אז מה נראה לך? שהוא לא יתחיל להסתרק, אז איך אתה רוצה שאני אבוא? כמו יהושע פרוע, אני אבוא לבית כנסת? כמו יהושע פרוע? קודם כל, מה אתה עושה דיוקים כאלה? כל הדיון היה בכלל על גזירת הבלנים. דבר שני, כמו יהושע פרוע. מי אמר לך לגדל שערות כמו דרוויש ולבוא כמו יהושע פרוע? תסתפר כמו בן אדם, ותבוא נורמלי לבית הכנסת. מזה אתה מוכיח שהרב עובדיה התיר להסתרק. מה זה? שטויות והבלים. זה אפילו לא מתחיל, השטויות האלה. לכן צריך לדעת, רבותיי, אין יותר להסתרק. אם אתה לא מסתדר עם זה, אל תתקלח. שתדע. יש יותר להתקלח, אבל יש ליותר הזה מגבלות. אתה צריך לדעת לעמוד במגבלות האלה. אם אתה יכול לעמוד בהן, בבקשה. צריך ללמד את זה גם לבני הבית. זה לא... אדם בא, הוא אומר, תשמע, אני מתקלח, בסדר, אחרי זה הילדים שלו, אשתו, נכנסים להתקלח. אומר, שימו לב, אתם לא יכולים להסתרק. הוא אומר, אתה רציני? זה לא כמו זכות שלך. כן, כן, אז תשימו לב, יש מגבלה ליתר הזה. ממילא, צריכים לדעת, יש יתר, אבל יש ליתר הזה מגבלות, צריכים לעמוד במגבלות שכתובות בהלכה. מה? איזה מסרק? טוב, אני לא יודע, אתה יש לך היתרים שלך, אתה אחרי השיעור בלי נדר אני אסיים, תבוא תשב פה, תגיד אותם. אבל אני לא שמעתי שיש יותר במסרק. יש מגן אברהם שאומר שאם אתה לוקח מברשת רכה, שהיא לא מסוגלת לתלוש שערות, אז מברשת רכה כזאת, זה יהיה מותר. בדיוק. זה כמו מברשת רכה של התינוקות, שיש לה סיבים ארוכים מאוד, והיא רכה מאוד מאוד. זה, בדיוק, זה יהיה מותר לסרק. אבל מסרק עם רווחים גדולים, ברווחים קטנים, אני לא מכיר יותר כזה. לכן צריך להיזהר לא להסתרק בשום מסרק, וגם המברשת צריך להיזהר איזה מברשת. היה אחד פעם, הלך חיפש מברשת,
מצא איזה מברשת כמעט דומה למברשת פלדה. אתם מכירים את המברשת פלדה? משהו דומה לזה. אומר לי, כבוד הרב, הנה, מצאתי מברשת. זה מותר לסרק עם זה בשבת ויום טוב? אמרתי לו, תעביר את זה לבשר שלך קודם, תראה אם זה לא שורט אותך, אחר כך... מה, זה סגולה? קוראים לזה מברשת, זה נהיה מותר? זה תולה שערות. מברשת תולה של שערות פי מאה מאשר מהמסרק. למה? מסרק זה שורה אחת של שיניים, הוא תולה שערות. מברשת זה 20 שורות של שיניים. זה תולה שערות עוד יותר מאשר, מסרק. אז לכן אנשים אומרים, לא, אני שמעתי שמברשת מותר. מה זה מברשת? זה סגולה? זה לא סגולה. ממילא צריך להיזהר. אם אחד רוצה לרמות את עצמו, שירמה את עצמו. מה אנחנו אחראים לו? לא אחראים לו. אבל האדם שרוצה לדעת ההלכה, אין היתר להסתרק בשבת. זה הלכה, צריך פשוט לדעת אותה ולקיים אותה, כמו כל ההלכות. אז לפעמים זה יותר קשה, בסדר, נכון. אז כל אחד, איך אומרים, יכין את עצמו מראש. אלה שיש להם שערות ארוכות, יצטרכו להיזהר שהשערות שלהם יישארו מסודרות, כמו שהם נכנסו איתם בשבת. אבל הם לא יכולים להסתרק ביום שבת. וכל שכן לא להוכיח מזה שהרב עובדיה התיר להתקלח ביום טוב בבית, במרחץ של הבית, אז זה אומר שהוא גם כן מתיר להסתרק אחרי זה. אין לזה שום ראיה. ממילא צריכים לשים לב, רבותיי, שאומנם יש היתר, כמו שאמרנו, אבל להיזהר במגבלות של היתר הזה, כמו שהסברנו, שחס שלום לא יבוא לידי מכשול בזה שהוא מתקלח ביום טוב. עכשיו, צריך גם לשים לב, כשמרן הרב עובדיה דיבר, הוא כתב מפורש שהוא מתיר להתקלח במים של דוד שמש במקלחת פרטית בבית. על זה הוא דיבר. אבל לא על בוילר חשמלי. לא שהוא פועל עם שעון שבת, ולא שהוא דולק, ולא שכל מיני מקרים, כי ברגע ששמה נכנסים מים קרים לתוך זה ומתבשלים, יש לנו עם זה בעיה. בדוד שמש, הרי הרב עובדיה בכלל מתיר לפתוח אותו אפילו בשבת. על כל שכן שהוא מתיר לפתוח אותו ביום טוב. אבל מה שאין כן לגבי בוילר חשמלי, זה בעיה שאין היתר לפתוח את זה ביום טוב, כי חז"ל קבעו לנו שרחיצת כל הגוף לחמם בשבילה מים ביום טוב זה אסור. למה? כתוב, אך אשר יאחל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. מה הותר ביום טוב? דבר השווה לכל נפש. אבל דבר שאינו שווה לכל נפש, לא הותר ביום טוב. לכן אומר מרן, אם אתה רוצה ביום טוב להרתיח מים ולרחוץ פניו, ידיו ורגליו, זה מותר. זה נקרא הנאה שווה לכל נפש. אם אתה רוצה להרתיח מים ביום טוב כדי לרחוץ את כל גופו, זה נקרא הנאה שאינה שווה לכל נפש, ואין היתר להרתיח מים או לבשל מים כדי לרחוץ את כל גופו ביום טוב. אז ממילא צריך לזהר שאתה עכשיו רוחץ את כל גופך, ואתה פותח ברז של בוילר חשמלי, נכנסים מים ומתבשלים שם. מי יתיר לך? אין לך היתר. זה נקרא בישול לצורך הנאה שאינה שווה לכל נפש. אז ממילא זה לא הותר. לכן צריך לשים לב לנקודה הזאת. היו כאלה שרצו להביא ראיה שהרב עובדיה מתיר אפילו בבוילר חשמלי. איפה הביאו ראיה? בחזון עובדיה, שבת, חלק ו', שם הרב עובדיה דן על נידון אחר. מה הנידון של הרב עובדיה? שם הרב עובדיה דן, הרי בשבת, מה אמרנו? לרחוץ את כל גופו במים חמים אסור. לרחוץ פניו, ידיו ורגליו בשבת במים חמים, מה הדין? קפצת עוד שלב קדימה. לרחוץ פניו, ידיו ורגליו בשבת במים חמים, מותר. איזה חמים? שהוא חמו מבעוד יום, או גם חמים שהוא חמו בו ביום? זה מחלוקת אחרונים. המגן אברהם אומר שמה שאיתרנו לך לרחוץ פניו, ידיו ורגליו בשבת בחמין, זה רק חמין שהוא חמו מערב שבת. אבל חמין שהוא חמו בשבת אסור. ולפי זה הוא מסביר מה שכתב מרן, שאם אדם רחץ את ידיו במים קרים, עכשיו קר לו, הוא צריך ללכת ליד המדורה לחמם את הידיים שלו, מרן אומר אסור.
אומר המגן אברהם, למה זו? כי ברגע שאתה מתקרב למדורה, אתה מחמם את הידיים שלך, והמים האלה נהפכים להיות חמין שיוחמו בו ביום, אפילו שיוחמו ביתר. אבל אסור לרחוץ בשבת, אפילו בחמין שיוחמו ביתר, בו ביום. מה שיתרתי לך לרחוץ בנבד ורגליו, זה בחמין שיוחמו מבעוד יום. אבל אם יוחמו בו ביום, אפילו יוחמו ביתר, אסור לך לרחוץ, אפילו בנבד ורגליו. אז לכן הוא אומר, זה מה שמרן אמר, אל תתקרב למדורה עם הידיים שלך רטובות, כי אז אתה רוחץ בחמין שיוחמו בו ביום. בחמין שיוחמו בו ביום אין יותר לרחוץ, אפילו בנבד ורגליו. כך סובר המגן אברהם. הרב עובדיה לא מסכים עם זה. יש אחרונים שחולקים על המגן אברהם, אומרים לא. מה שאמרתי לך שמותר לרחוץ בנבד ורגליו בשבת, זה אפילו בחמין שיוחמו בו ביום, אם יוחמו ביתר. אז מה שאמרתי לך לא לקרב את הידיים, מחשש בישול. אולי אתה תקרב את הידיים שלך יותר מדי, תעבור על איסור בישול. לכן זה אסור. האמת, השיטה הזאת קשה. מה פירוש הדבר? לא הבנתי. והאדם מקרב את הידיים שלו עד כדי כך שהוא יבשל את המים. אז המים יתבשלו והידיים שלו לא יתבשלו? מי הולך לבשל את הידיים עד כדי כך מקרב את הידיים שלו שהמים יתבשלו? אם המים יתבשלו, גם הידיים שלו יתבשלו. מה? מה מתבשל? לא הבנתי, בכמה, באיזה טמפרטורה? בוא, רגע, אתה לא יכול להגיד לא יודע כשאתה יכול לדעת. אם אתה לא יכול לדעת, אתה לא יודע. אבל אם אתה יכול לדעת, אתה לא יכול להגיד לא יודע. נכון? יפה. אז עכשיו בוא נשאל אותך שאלה. באיזה טמפרטורה בן אדם מחמם מים ועובר על איסור בישול? כמה? בין 40-60, כמה? 45 מעלות? יפה מאוד, בסדר. אז אם אני מחמם את 45 מעלות, זה בישול. פחות 45 מעלות זה לא בישול, נכון? יפה. עכשיו, אני מקרב את הידיים שלי למים, לאש, המים מגיעים ל-45 מעלות והידיים לא? זה לא יכול להיות, נכון? או גם הידיים שלך 45 מעלות, או שגם המים לא 45 מעלות, אבל לא יכול להיות שהמים ב-45 מעלות ואתה לא. מה? אין דבר כזה. יפה, למדת קצת פיזיקה, יפה מאוד. אז עכשיו אני שואל, אם אתה אומר 45 מעלות, בסדר, אז אם אני מקרב את האדם כדי כך, גם היד שלי תהיה 45 מעלות, 45 מעלות זה חם. אתה לא תקרב את האדם כל כך, נכון? יפה. אז אם ככה, קשה להעמיד שההסבר במרן, זה בגלל שיש חשש שיבוא לידי בישול. ארבע לא בישול, יבשל את המים ויבשל גם את הידיים שלו. זה קשה להגיד את ההוקימתה הזאת. לכן בא המגן אברהם אומר, אתה צודק? זה לא הבעיה. הבעיה זה שכשאתה מקרב את הידיים שלך למדורה, המים מתחממים, לא צולד בהם, ואין בעיה של בישול, אבל אתה רוחץ בחמין שהוא חמו בו ביום. ומה הבעיה? זה רק פניו ידיו ורגליו. אומר המגן אברהם, זה הבעיה. גם פניו ידיו ורגליו שהתרתי לך, התרתי לך בחמין שהוא חמו בעוד יום, אבל לא חמו בו ביום. השיטה של מגן אברהם מובנת. בא מרן הרב עובדיה אומר לו, זה חידוש שאנחנו פוסקים כמו השיטה השנייה. אין בעיה. אז הרב אומר שלדידן אנחנו פוסקים שהבעיה לקרב את הידיים זה חשש בישול. ממילא גם אם אתה רוצה לרחוץ פניו ידיו ורגליו בחמין שיוחמו בו ביום אבל יוחמו ביתר, מותר. זה המסקנה של הרב עובדיה. זה לא קם מגן אברהם. בסדר? יפה. עכשיו בן אדם בא שואל אותך, כבודו, אחרי כל מה שהסברנו, אני שואל שאלה פשוטה, תגידי כן או לא, די, בלבלת אותי כבר, בסדר? מה אתה רוצה? אומר, תשמע, יש לי דוד שמש, המים התחממו היום, ואני יודע שהתחממו היום, מאיפה אתה יודע? אומר, אדוני, תבוא אלינו הביתה, כל יום שישי צעקות עד לב השמיים, גמרתי לי את המים, גמרתי את המים, המים קרים, האחרון שהתרחץ נצקן, יצא חצי עם סבון, מרוב שלא היה לו מים, אז המים נגמרו. עכשיו, הנה, בצהריים יש מים חמים, מאיפה זה? הדוד שמש חמם, משלט, חמם אותם בו ביום. אז אני יודע? כן, יודע, צודק. הביא ראייה טובה, נכון? יפה. אתה אומר לך, תשמע, אני רוצה עכשיו, בשבת, במים האלה, לרחוץ פנים, ידיים ורגליים. יכול או לא? מה התשובה? חזק ברוך. לפי הרב עובדיה, כן. למה? אני לא כמו המגן אברהם. אנחנו פוסקים להלכה, שאם חמין או חמו, ביתר,
אפילו שהוא חם בו ביום, את כל גופו אסור, אבל פני אדם רגליו מותר, נכון? יפה, זה מה שאומר הרב עובדיה. בא הרב עובדיה. בא הרב עובדיה, בחזון עובדיה שבת חלק בב, כותב בהערות למטה עוד שתי שורות. אומר הרב, ונראה שהוא הדין, אם החמין הוא חם הוא על ידי שעון שבת בשבת, גם כן מותר לחוס בהם פנה ודבר רגליו, לדידן. זה מה שאומר הרב עובדיה. תקשיב טוב, אחר כך תגיב. תקשיב טוב, אתה... וגם אתה תקשיב טוב, ואתה תקשיב טוב, ואחר כך תגיב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתה לא מקשיב, אתה לא מקשיב טוב, אתה מקשיב אבל לא טוב, תקשיב. אני חוזר, אני מנסה לחזור, אבל אם אתה תפתח את האוזניים, אז מה שאני אחזור זה יעזור. אם אתה תפתח את הפה, אני אחזור עד מחרתיים, זה לא יעזור. אז לכן, הפה תשמור אותו כרגע סגור. האוזניים תפתח. הולך ביחד, אז יש לנו בעיה. אני בני נדר שבוע הבא יביא לך מנעול. עכשיו, אני חוזר עוד הפעם. אחרי שהרב עובדיה הסביר את כל המהלך הזה, הוא מדבר על שבת, כן? חזון עובדיה, שבת חלק בב. מדבר על שבת. אומר הרב עובדיה, המגן אברהם סובר שבחמין שהוא חם הוא בו ביום, אפילו פנה וידה ורגליו אין יותר. כל מה שיתרנו פנה את הרגליו במים חמים בשבת, הוא חם הוא מבעוד יום. לדידן לא נקטין אנכי, כמו החולקים על המגן אברהם, ואנחנו סוברים. שאפילו חמין שהוא חם הוא בו ביום, הוא חם הוא ביתר, אם אתה אוחז פנה ודבר רגליו, מותר. נכון? זה הלכה? יפה. הוא חם הוא ביתר, כמו דוד שמש. הוא חם הוא בדוד שמש, ביתר. אז אתה עוד הפעם לא שומע, אתה מדבר. אני אומר לך, תקשיב ותשמע. אז הרב עובדיה, מה הנושא שהוא דן? הנושא שהוא דן, אם מותר לרחוץ פנה ודבר רגלה, בחמין שהוא חם הוא ביתר, בו ביום. זה הנושא, נכון? יפה. מוסיף הרב עובדיה ואומר, ונראה שהוא הדין, שאם אתה חיממת מים בשבת על ידי שעון שבת, זה נקרא הוא חם הוא מעליהם, ומותר לרחוץ בהם פנה ודבר רגלה. זה מה שכותב שם הרב עובדיה. נראה שהוא הדין. בחמין שהוא חם הוא על ידי שעון שבת, בשבת, הם נקראים מים חמים שהוא חם הוא ביתר, ומותר לרחוץ בהם פנה ודה ורגליו ביום, בשבת. מה הרב עובדיה מתכוון? אם יש לך מחם של שבת, שהוא מחובר לשעון שבת, אתה הפעלת אותו שיפעל שעתיים, המים שבמחם רתחו, עכשיו אתה רוצה לקחת מהמחם הזה מים, לרחוץ פנה ודבר רגליו, אומר הרב עובדיה, מה זה נקרא המים האלה? חמין שהוא חמו מעליהם בשבת, נכון? ביתר. חמו ביתר בשבת, נכון? יפה. לפי המגן אברהם מותר לרחוץ פנה ודבר רגליו? לא. לפי הפוסקים שחולקים? מותר. אומר הרב עובדיה, אז אני מסביר לך, זה לדידה נקרא חמין שהוא חמו ביתר בשבת, מותר לרחוץ פנה ודבר רגליו. מדובר שנכנסים מים חדשים? מי דיבר על מים חדשים בכלל? זה היה הנושא? זה הנידון? הנידון שם בכלל נידון אחר. הנידון, חמין שהוא חם הוא בו ביום ביתר, אם מותר חוץ מן דבר רגליו. זה מה שהרב עובדיה כותב. אז זה מה שהרב עובדיה כותב. עכשיו... אז עכשיו באו ושמו בפה של הרב עובדיה דברים שהוא לא אמר ולא כתב. הוא לא דיבר על זה בכלל. הרי ביבי אומר חלק ד' יש תשובה ארוכה על הנושא הזה של דוד בוילר חשמלי, והרב עובדיה במסקנה שלו שם אוסר לפתוח את הברז שלו בשבת. למה? כי ברגע שאתה פותח את הברז נכנסים מים קרים חדשים ומתבשלים בתוכו, והם מתבשלים בתולדת האור, שזה בישול דאורייתא, והוא אוסר לפתוח את זה בשבת. אז פתאום הרב עובדיה, בחזון עובדיה, שבת חלק ו',
בשלוש שורות מחק תשובה של 30 דפים ביביע עומר חלק ד' בשנייה, ואפילו לא אומר חזרתי בי, אני עכשיו נראה לי להקל, כל מה שכתבתי שם נדחה, כלום, ככה, כלאחר יד, פתאום. זה לא הנושא, זה לא הדיון, לא כתוב פה בכלל בוילר, כתוב משהו אחר. לא כתוב גם מחם, אבל כתוב, נראה, שמחם, שחמו מימיו על ידי שעון שבת בשבת, נקרא חמין שהוא חמו בו ביום ביתר. ומותר לחוס פעם אליו דבר רגליו. כתוב שנכנסים מים חדשים. איפה כתוב שנכנסים מים חדשים? זה לא הנושא שהוא דן עליו בכלל. תבדוק מה הנושא, מה הדיון, תראה מה כתוב. טוב, אתה מכניס אותו חפש של הדברים שהוא לא אומר, ואתה אומר, הרב עובדיה מתיר. איפה הרב עובדיה מתיר? הוא לא מתיר. הוא לא מתיר. ועד רבה, כשהוא דיבר אפילו ביום טוב, כשהוא אמר שמותר לרחוץ באמבטיה פרטית, מחוץ למרחץ, בביתו, מותר לרחוץ את כל גופו במים חמים, הוא אומר לך בדוד שמש. בפורש, הוא אומר בדוד שמש. אז אי אפשר להוסיף כל מיני דברים בדעתו של הרב עובדיה, כן? לכן אני אומר, צריכים להיות זהירים, רבותיי. אני כבר ראיתי כמה כתבו את הראיה שהרב עובדיה בחזון עובדי השבת חלק וב, מתיר אפילו בבוילר חשמלי. לא דובים ולא יער. אתה שם בפה שלו דברים שאתה רוצה. אז אל תגיד הרב עובדיה, תגיד אני מתיר, אין בעיה. אתה מתיר. בסדר? מצוין. אז עכשיו אתה לפחות, איך אומרים, מודה. אתה לפחות מודה שהתבלבלו. אתה לפחות מודה שהתבלבלו, בסדר גמור. אז אנחנו באנו עכשיו להפוקה מהבלבול. זה מה שבאנו. להפוקה מהבלבול, שלא תתבלבל, ותדע את ההלכה לאשורה, ומה שמותר מותר, ומה שאסור נשאר אסור. זה יעלה לדעת שפתאום הרב ככה יבטל תשובה מפורשת ביביע עומר, מלא דפים הוא כותב על זה שם. פתאום עכשיו כדי אחרת ככה ידחה אותה. וגם זה לא הנושא, הנושא שהרב דן, מה נקרא דבר שהוא חם בו ביום ביתר. אז הרב אומר, דוד שמש, הוא חם בו ביום ביתר. נראה שגם אם אתה מפעיל את זה עם שעון שבת, זה נקרא ביתר, כי אתה באמת לא עשית כלום. הכנת את זה מערב שבת, לא נגעת בזה בשבת בכלל, זה התחמם אליו, נכבה שלום על ישראל. זה, אומר הרב, נקרא הוא חם בו ביתר בשבת, יפה. מדובר שנכנסים מים חדשים? מה אתה מכניס את הפה שלו דברים שהוא לא אמר? וזה לא הנושא של הדיון בכלל. לכן אין שום ראיה משם. ממילא, בואו נחזור לנידון שלנו. מה אמרנו עכשיו? אתה רוצה לרחוץ ביום טוב את כל גופך במים חמים, אז אם זה דוד שמש, ואפילו שזה חם בו ביום, נגיד עכשיו אתה בא, אתה יודע שבכניסת החג כבר גמרו את כל המים החמים, ואתה בא להתקלח בשעה 14:00, מתי המים התחממו? תחממו היום, מהשמש של היום. בסדר, אין בעיה, אומר הרב, מוחמו ביתר. מה הבעיה? אתה עושה אותו לגופך, מחוץ למרחץ, מותר. אבל שים לב לכל המגבלות האלה שאמרנו, ולמגבלה שאסור להסתרק אחרי זה. בבקשה, מתאים לך, תתקלח, לא מתאים לך, תהיה בריא. מה אתה רוצה שנעשה לך? אז ממילא יש היתר, אבל יש לזה מגבלות כמו שאמרנו. חוץ, אם אתה רוצה לטבול במקווה טהרה, שם אומר הרב עובדיה, חידש לנו, שהמקווה טהרה זה נקרא מחוץ למרחץ, ושם אתה יכול לטבול גם במים חמים ביום טוב. להפוקה ממה שבשבת הוא החמיר, ביום טוב הוא מתיר. אתה יכול לטבול גם במים חמים, לא חייב להיכנס דווקא למים הקרים. אולי בליל שבועות, יותר טוב להיכנס למים הקרים. יכול להיות שזה באמת יותר טוב. כי המים, לא רק מעורר בחייך, זה מים. זה מים. שם זה צ'ונט, פה זה מים, זה יותר גדול של המים הקרים. איך הם תקפוץ? פעם אחת איך אומרים, האמת הקושי זה התחלה, אחרי זה כבר בתוך המים, זה כבר פחות קשה, זה פחות קשה. אבל מה נעשה? זה הנקודה, אבל באמת, מה שרואים בדברי המקובלים, יש מעלה גדולה מאוד בחשיבות לתפילה הזאת של המקווה, סמוך לאשמורת הבוקר בחג השבועות, מי שיכול. עוד פעם, זה דברים שלפי הקבלה, לפי הפשט, אין בזה בעיה, אין בזה חובה. העיקר הוא, רבותיי, כמו שאמרנו, חג השבועות נקרא בלשון רבותינו חג מתן תורה. מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, חוזר ונותן את אותם הכוחות
והאורות שהיו במעמד הר סיני במתינת התורה, חוזר ומעורר אותם ביום חג השבועות, עוד פעם כל שנה מחדש. אבל הקדוש ברוך הוא נותן תורה. התפקיד שלנו זה לקבל את התורה. מה זה לקבל תורה? אדם עומד בחג השבועות, קוראים עכשיו עשרת הדיברות, הוא שם את הידיים שלו ככה, הוא אומר, הנה עכשיו אני אקבל את התורה, פתאום אומר לזה שלידו, תביא סקי, תביא, אין לי איפה לשים כבר את זה. כן? זה מתן תורה? זה מתן תורה. אז מה זה מתן תורה? מתן תורה, כותבים המפרשים, שהאדם יישב בחג השבועות ויעשה חשבון נפש על הסדרי לימוד תורה שלו במשך השנה הקרובה. מה אתה הולך להוסיף בלימוד תורה שלך בשנה הבאה? מה אתה עושה עם הלימוד שלך? זה הקבלת התורה. זה נקרא לקבל תורה. תקבל עליך עול תורה. מה אתה מקבל? הוא אומר, מה אתה רוצה הרב? אני כבר כל השעות שלי מלאות, אין לי עבוד להכניס. אני עובד, אני יש לי, צריך להביא פרנסה לבית. אין שום בעיה. שום בעיה. כל הכבוד, אתה עובד בפרנס, ביושר, בסדר גמור. אבל בוא תבדוק. אתה יכול אולי להוסיף עוד שעה לימוד תורה? תוסיף. אתה לא יכול, אין בעיה. את האיכות של הלימוד שלך אתה יכול לשפר. תשפר את האיכות של הלימוד שלך. כמה אנשים באים, אתה רואה אתם לומדים רדוד, ככה, הם לא... לא מתעייפים, לא שום דבר. אתה רואה אתם פתאום באמצע שיעור, טועה ובועה. מה קרה? הוא אומר, וואה, תשמע, זה קשה. זה קשה, זה כבר לא בשבילי. מה זה אומר לא בשבילך? זה גם בשבילך, אבל אתה לא מתאמץ. ניסה להתאמץ, ניסה. הוא ראה איזה משהו קשה, מתנתק. הוא אומר, יאללה, מתי יבוא רבי חנניה, נגיד קדיש ונלך הביתה. שואל, למה? למה אתה לא מתאמץ להבין? למה אתה לא מתאמץ ללמוד? היה יהודי אחד, הכרתי אותו. נשמע, יהודי פשוט, בעל בית. הוא היה אזרח עובד צהל. הוא אומר לי, הרב, אני כל יום לומד את הדף היומי שלוש פעמים. אמרתי לו, שלוש פעמים? למה? הוא אומר לי, אני קם בבוקר מוקדם, מכין את הדף היומי. הולך לשיעור בבוקר, יש לו מגיד שיעור דף יומי, לומד. בערב אני הולך לעוד שיעור של אותו דף היומי אצל מגיד שיעור אחר. שמע, הבן אדם היה בקי בשעס. למה? הוא לקח את הדף היומי ברצינות. ולמה לדף היומי, ככה, איך אומרים, על הבילה ועל הדילה, מה שנייה, נייה, הבין, הבין, לא הבין, לא הבין, יאללה, גמר, העיקר עשה בי, הייתי בדף היומי היום, שלום הישראל. הוא השקיע להבין את הדף היומי. הוא היה מבין, הבין אפילו בסוגיות של מסכתות קשות, צבעים, אני יודע מה דברים, זה קשה. ששם הרבה אנשים אומרים, הרב, מה נעשה, זה חלק מהשס, כפרת עבונות. מה עכשיו אני, קורבנות וכל מיני דברים האלה, מה אני יכול לעשות? בוא נעבור את זה, נגמור. לא, הוא היה ממש מבין כל דבר. היה לו מלא מושגים. מושגים שבדרך כלל אנשים לא מונחים בהם. הוא היה מבין. למה? היה אכפת לו. אתה הולך לשיעור הלכה. גומר את השיעור הלכה. מה למדנו היום? תגיד, מה הבנו? הוא אומר, כבוד הרב, עזוב אותי. דבר אחד כן הבנתי. שהוא נכנס למקווה קרח ויצא עם שערות. זה אני כן זוכר. חוץ מזה אני לא זוכר כלום. אז מה עשית כל השיעור? תגיד לי מה. מה עבר עליך כל השיעור? הוא אומר לו, אני יודע, אמר לי מותר, אחר כך אמר אסור, אחר כך מה זה, לא הבנתי, חמו ביום, לא הבנתי כבר, הסתבכתי. אז מה, ככה אתה יוצא מהשיעור? איפה הרצינות שלך? קח את השיעורים ברצינות. רבותיי, גם אדם שאין לו זמן להוסיף בלימוד, קודם כל צריך לבדוק אם באמת אין לו זמן. זה צריך לבדוק. אבל נגיד הוא בדק, הוא אומר, די, זה כבר בדק לפני שנתיים, לפני שלוש שנים, מילאתי את הזמן שלי בלימוד, אין בעיה. אבל את האיכות, אתה יכול לשפר את האיכות. אתה יכול להתקדם בהבנה שלך. אתה יכול בשבתות, בימים טובים, אתה יכול להוסיף. אני אמרתי כמה פעמים, תראו עכשיו, אנשים הולכים לישון, באיזה שעה אתה גומר את הסעודה של שבת? בוא נגיד, באיזה שעה אתה גומר? בשעה 10, עכשיו זה שעון קיץ, בסדר? שעון 10, 11, אין בעיה. אתה הולך לישון ב-11, בסדר. ב-11 אתה הולך לישון, אחרי... 5 שעות, כל בן אדם בריא, נורמלי, אם הוא לא חולה, הוא מתעורר. 5 שעות, בן אדם מתעורר. אז 11, 5 שעות, מתי זה יוצא? 4 בבוקר אתה מתעורר, נכון? תשימו לב, רוב האנשים ב4 בבוקר מתעוררים. מה עושים? מתהפך על הצד השני. גב בטן, ממשיך לישון. אומר לו, למה אתה לא קם? אומר, רב, מתפללים ב8, בשביל מה אני אקום עכשיו? מה יש לקום עכשיו? ב4 אני אקום, שתפלל תפילה ב8? אתה מבין מה אתה אומר? אתה יכול ללמוד 4 שעות. מ-4 עד 8 אתה יכול ללמוד. מסתכל עליך כאילו נפלת מאיזה ירח, מאיזה... מה? לא הבנתי. מה לא הבנת? מ-4 עד 8 זה 4 שעות. אתה יכול ללמוד 4 שעות. מה רב, אתה רציני? כן.
אני רציני. למה לא? תסביר לי למה לא. תגיד לי אתה, אם היו עושים לך עכשיו טיול לחרמון, היית קם בארבע? מה זה, כמו פנטר היה קם. לא ישן כל הלילה, לא ישן, נכון? גם, מה זה, אתה רואה אותו הולך, אתה אומר לו, מה, התפילה בשמונה, מה אתה קם בארבע? אומר, מה, הרב, יש טיול היום, יש טיול, מכינים סנדוויצ'ים, חביתות, חמוצים, זיתים, בלגנים, הולך למאפייה מעשרה ראשונים, קונה את העשר לחמניות הראשונות. הוא מתכונן, מה זה, זה אתה יכול, נכון? ארבע שעות אתה יכול ללמוד. כל שעה, אומר הבן איש חי, אלף שעות של חול. זאת אומרת, יש לך 4,000 שעות לימוד תורה. 4,000 שעות לימוד תורה יש לך. מה? אומר יותר. בוא נלך על הבן איש חי. בוא, מספיק גברא רבא, הבן איש חי אומר לך. 4,000 שעות לימוד תורה, אתה יודע מה? אל תלמד כל ארבע שעות, בסדר? תלמד שעתיים, תחזור לישון. בשש תחזור לישון עד שמונה, בשמונה ילך לתפילה. בסדר? שעתיים קל בעיניך? כל שבת? תעשה חשבון ביום חג השבועות, איפה אתה יכול להוסיף עוד לימוד תורה. זה קבלת התורה, רבותיי. לא קבלת התורה לבוא לאכול מאכלי חלב, אחר כך לקום לעשות על האש, אחר כך... תסתכל מה קורה לרוב האנשים. רוב האנשים בחג השבועות הופכים את הלילה ליום, את היום ללילה. זה מה שהם עושים. תראו לו, ערים כל הלילה, בא בבוקר כמו איזה נדנדה, עושה קידוש, אוכל איזה מזונות, גדול במקום סעודה, הולך לישון, קם בשעה שתיים, עושה סעודה, עונג גם טוב, עושה סעודה כמו שצריך, וגם מצווה לשתות יין, כן? ובשר ויין, גומר את הסעודה, אומר לי, אשתו, וואי וואי, אני לא יודע אפילו איפה המיטה, תקחי אותי, איפה המיטה? הולך למיטה לישון, תאירי אותי עוד שעתיים. בחלום הלילה יקים בעוד שעתיים. הוא קם למנחה בערבית, הולך להתפלל למנחה בערבית, עבר עליו כל היום, שלום ישראל, אומר, אתה הבטחת לגמור תהילים לדוד המלך, אומר, תאמין לו, ימחל לי. דוד המלך, ימחל לי. לא היה שייך, לא היה שייך. הנוסח המנה פטרי. תגידי, מה, זה חג השבועות שלך? זה הקבלת תורה שלך? ריבונו של עולם, מה הולך? אז אם אנחנו רוצים קבלת תורה, רבותיי, לעשות חשבון נפש אמיתי, מה קורה עם הלימוד תורה שלנו? וכשאדם מקבל עליו קבלות טובות, לשפר את הלימוד תורה שלו לשנה הבאה, זה קבלת התורה. זה נקרא קבלת תורה. בעזרת השם נזכה כולנו לקבלת התורה בשלמות, נזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. חג שמח לכולם. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. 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 שמיר הבא מברך. אמן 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 אמן. Amen.